היי אייל. ערב טוב, שלום. ערב טוב, ערב מצוין. נכון, ערב מרגש. יום אביב, ריחות לילך, בין חורבות העיר שלך. אני רוצה לדעת אם באמת, בגלל שזה כביכול ניצחון טכני, גילי לא היה פה, עדיין התרגשת לעלות על הבמה. אני חושב שזה ברור, ראו את זה שהתרגשתי מאוד. עצוב לך שלא היה דואט עם גילי? כן, גילי זה האמת מישהו שאפילו בילדות אני זוכר שהיה לי דיסק שלו בבית, הייתי שומע אותו, ודווקא התאים לי שנעשה משהו ביחד, וזה לא יצא. ותשמע, אתה באמת, אתה ניגנת כרגע, ונורא התרגשתי. אתה... והוא הוריד את דמעות, אתה יודע, וזה... מה אתה אומר, אל קשה לך עם כל המחמאות האלה? למה? מהרגע הראשון בין אביב לבני יש איזה קליק, וכאילו הולך טוב ביחד, ויש איזה אמון בינינו. אני חושב שיש הרבה מן המשותף, פשוט בדרך כלל בוחרים לא לדבר על זה. אולי ככה תגרום לו ללכת לכיוון שלך יותר, מי יודע? הוא לא מחפש לגרום, הוא מחפש שנמשיך להיפתח ונמשיך להיות, להשתדל יותר ויותר כנים ואותנטיים ומשמעותיים. שלום לכל גולשי The Voice ביוטיוב, אני מזמין אתכם להיכנס למצעד שלנו ולעזור למתמודד האהוב עליכם להגיע לראש המצעד. כל מה שצריך לעשות זה להקליק כאן.